שלום לכולם, אני סגי ברון, והיום נעבוד עם framework LangChain, שבו אנחנו ניקח קובץ PDF קורות חיים בשפה האנגלית, ונתשאל אותו ונקבל תשובות בשפה העברית. אז יאללה, אתם מוכנים? בואו נתחיל, יהיה כיף. המודל הזה מאפשר לי, במקרה שלי, לפנות ל-API של OpenAI. אז חבר שלי ליאור ארז, אני בלינקדאין, כמו שאתם רואים, ומה שאני עושה, אני לוקח את הקורות חיים שלו כקובץ PDF, אני אוריד את זה אליי למחשב. המטרה היא שדרך המודל LangChain אני אוכל לקרוא מקטע מסוים בקורות חיים שלו. אני אקח את הקורות חיים באנגלית, ואני פשוט אשאל שאלה בעברית, ואני אראה איך זה עובד. אז הנה הקורות חיים שלו, כמו שאתם רואים, בואו נפתח ונראה מה קורה. שימו לב, הנה ליאור ארז, יש נתונים, כל מיני דברים, תיאור, ויש גם כן את ה-experience, את הניסיון שלו, אז הוא קורא בתדירן, ועוד כל מיני דברים, ובסופו של דבר מה שהמטרה היא, זה כשאני אשאל בעברית, איפה הוא עבד בשנת 2018, אני מצפה שזה ישלוף לי את הנתון הזה, למרות שהמסמך הוא באנגלית. אז הנה אני ב-Visual Studio Code, וכמו שאתם רואים אני פה בפייתון, תסתכלו על הספרייה, ספריית LangChain, אני מכניס כל מיני נתונים, אני משתמש ב-GPT 3.5 טורבו, ואני אומר, תקרא את הרזומה של ליאור, אני עשיתי איזה שם מפרידים ברזומה, ב-PDF, ותענה על השאלה. אוקיי, השאלה עוד מעט אנחנו נכניס אותה במשתנה שאלה, וגם יש משתנה סטייל. בשאלה הזאת, אני אומר לו, תקרא את הקובץ PDF הזה, שזה זה הקובץ PDF. אני אומר לו, תקרא את הנתונים מהקובץ הזה, ואני שואל אותו גם כן, איפה ליאור עבד בשנת 2018? ומה היה התפקיד שלו? זאת השאלה. ואני מבקש ממנו גם שיחזיר לי תשובה בעברית. זה חשוב, אני יכול להחזיר תשובה בשפה אחרת, אני מבקש ממנו בעברית, ואני אומר גם ברוגע וברספקט שאני בתשובה הזה. טוב, ננקה את הטרמינל, בואו נראה, ואנחנו מריצים את זה. לחצנו F5, ממתינים לתשובה, כמו שאתם רואים, והנה הגיעה התשובה. בואו נראה מה התשובה. ממתינים, יופי. נתקדם עוד איזה צעד אחד, כדי לראות במשתנה Customer Response מה התשובה. צעד אחד למטה. כן, יופי. ונדפיס אותה למטה במסך, בטרמינל, והנה התשובה. בואו נראה מה רושם. נעתיק אותה לקובץ טקסט, לאיזשהו אדיטור, נוטפד, כדי שנוכל לראות. ליאור עובד בשנת 2018 כמנהל סביבה בתדירן. אוקיי, זו השאלה ששאלתי אותו. תקרא את הרזומה של ליאור, שבקובץ ה-PDF, והשאלה היא איפה הוא עבד בשנת 2018 ובאיזה תפקיד. והנה אני רואה שזאת התשובה, שימו לב למטה, ונפתח את ה-PDF ונראה מה קורה. ב-PDF מה רשום לנו? Experience, תדירן, נרד עוד פעם למטה, ואנחנו נראה שליאור עובד בתדירן בשנת 2018. זהו. כמנהל סביבת בריאות ובטיחות בתדירן. מה שיעשה בזה שזה לא משנה באיזה שפה, הוא יודע להתמודד עם זה. למרות שה-PDF בשפה באנגלית. טוב, תודה רבה. תהנו.